אז תודה רבה לאילת ולשאר המשפחות שתורמות לנו רשות פרסום. משפחה נוספת ששלחה לנו ברכה קצרה היא משפחתו של אהרון מגד. למעשה עמוס מגד בנו היה צריך להיות איתנו היום, אבל הסערה שמתחוללת לה ברחבי הארץ טרפה את הקלפים. במקום קיבלנו כמה מילים דווקא מאשתו של אהרון, עידה צורית מגד, ששלחה לנו ברכה, ואני אקריא אותה. לפרויקט בן יהודה התוודעתי לראשונה באיחור של 18 שנה, שאז נברא הפרויקט יש מאין, ומאז אינני חדלה להשתאות על היוזמה, על הרוח ההתנדבותית שאינה מרפה מכם, ומכל יתר העושים במלאכת שימור הספרות העברית במשך כל השנים הארוכות האלה. מאז פטירתו של בעלי אהרון מגד, אני חרדה לגורל מורשתו הספרותית הענפה, שבעידן הדיגיטלי הזה זקוקה לרענון באמצעים עדכניים. אין מילים בפי להודות לכם על יענותכם הכה מהירה והנלהבת לפנייתי אליכם ועל מסירותכם, מהימנותכם ויחסכם החם, הרגיש והמתחשב. אני מברכת אתכם ומאחלת לכם שתצליחו לרתום עוד ועוד מתנדבים למפעלכם, שהוא גם המפעל התרבותי הראשון במעלה של כולנו. בשמי ובשם משפחתי, משפחת אהרון מגד, עידה צורית מגד.